פתאום אני חושבת מחשבה חדשה, שמעולם לא חשבתי קודם. הרי הילדים בבית הספר החדש לא מכירים אותי, אף פעם לא ראו אותי ובטח לא דיברו איתי. אז אולי יש לי באמת הזדמנות לפתוח דף חדש. יש לי הזדמנות להציג לפניהם דמות אחרת, חביבה, חייכנית, שרוצה לעשות סביבה אווירה הרבה יותר טובה. בגלל שאף אחד לא מכיר אותי, אני אלמד להכיר את עצמי כילדה אחרת. זהו משפט אחד מתוך הספר שלי. הספר שייתן לכם אופטימיות. אופטימיות שתעזור לכם, תעביר אתכם מעל מאמורות החיים, תעניק לכם מסוגלות לפתור בעיות ולנצח את אתגרי החיים עם חיוך. שמי חנה אלג'ם, וספרי חיים סודות גלויים מגולל את סיפור החיים האישי שלי. סיפור של משפחה, יחסים, סודות אפלים, אך מעל הכל זה סיפור של בחירה. הבחירה באופטימיות. סיפור מרתק ומאתגר שיעניק לכם כלי נפלא לחיים משמעותיים.